הלכתי כאן מזמן. איך הוא עובר אנחנו כאן, אותו מקום אולי, אתה הלכת מעליי, היא נראית לי די מוזר, קצת חיוורת, זוכרת בדיוק את המקום. גם אחרי ימים קשים בא השקט, ועדיין הוא נראה רחוק היום. דיברנו כאן מזמן, איך הוא עובר אנחנו כאן, מתחת לאבק, נשאר הרבה כתוב מעט, נשארו לי אבנים, היא אומרת, עברו הרבה שנים, אנחנו פה. גם אחרי ימים קשים בא השקט, ועדיין מקווה שהוא יבוא. Hashmimi,
עודי דופק, התחילי אחותי, התחילי אחותי, רעייתי עונתי, תמאתי. עודי דופק, התחילי אחותי, התחילי אחותי, רעייתי עונתי, תמאתי. שראשי נמלטה, קבוצות הרסיס אל לילה, פשטתי את קוטנתי, איך אחר השינה. שראשי כבר נמלטה, קבוצותיי רסיס אל לילה, פשטתי את קוטנתי, איך אחר אל בשינה.
thank you.
מכעת במשעול העובר כילד ההולך לו לאיבוד כפות ידיים מושטות מבקשות את העזרה להמשיך איתך את המסע ובצדדים הפחים כאילו איבדו את זהותם מחפשים עוד קרן אור שתעזור עוד לגימה קטנה של מים ממעייני החוכמה תביא להם את התקווה ערים ראשי אסע עיניי אל הערים במרחקים וקולי ישמע כזעקה כתפילת האדם וליבי יקרא מאין יבוא עזרי עובר אני כעת בנופים חדשים הצעדים הם נעשים כה איטיים מה יש שם שאין פה שאל אותי עובר מה בלב אתה שומר קשיש העיר כשעל גבו מונח כל עברו מביט סביב ומחפש את עולמו כשההווה כל כך קשה לא אומר דבר ערים ראשי אל המחר ערים ראשי אסע עיניי אל הערים במרחקים וקולי ישמע כזעקה כתפילת האדם וליבי יקרא מאין יבוא עזרי בשמך זועקים לי
לשמור תורתך זוהי זכות בשבילם מצווה שעוברת דורות בביתם ושרו בנים לגולם השיבי את כל ילדיך לתת את דמם את נפשם שומרי בגופם על הבית ושבו בנים לגולם השיבי אלייך בלייך החזירי אותם אל ביתם לשמור קדושתך גבולותיי גלעד בנועם ואביב השליט אח של הדס ויואל שגר במצפה אילה אני רוצה למסור דרישת שלום למשפחתי ולומר להם שאני אוהב אותם ומתגעגע להם מאוד ומאחל היום שאראה אותם שוב ושבו בנים לגבולם השיבי אליי